בכניסה לדימונה נפגשים עם חוזה המדינה, בנימין זאב הרצל, צופה מהמרפסת על הבאים לעיר הדרומית. את הכיכר הזאת, כמו עוד יותר מ-15 כיכרות בדימונה, עיצב ובנה במו ידיו ישראל בניטה. הכל עבודה שלי. אתה שעבדת בעירייה עשית את זה? הכל עשיתי, הכל. זה ממש אומנות. מה לעשות? מאיפה הידע? ידע זה כישרון טבעי, ואני במקצוע שלי זה מבלטן וגרבוריסט. ישראל עבד במשך שנים במחלקה לשיפור פני העיר בעירייה דימונה. לפני כשנתיים חלה ופרש לגמלאות. יצאנו איתו לסיור בכיכרות שבנה, הוא מתרגש מאוד לעתים הדמעות. אני מתרגש, מה לעשות? התראה מזלי והגורל התחזר אליי גם אשתי נפטרה ואחי נפטר. מה לעשות? זו כיכר העצמאות, עוד יצירה של ישראל. הוא תכנן ועיצב דמויות וסמלים של המדינה, מתחבר למוצגים ולדמויות. יש יותר טוב ממנו, חבל שלא נשאר, ואין כמוהו, חבל. אתה הבן גוריון של דימונה, אומרים, כי בנית פה הרבה. תודה, כן, כן. מתי חיון, עובד בדוברות של עיריית דימונה, מלווה את ישראל, מספר לנו על התרומה הגדולה של חברו לעיר. אני זוכר אותו בכיתה, עם ציירת החללית אפולו. אמרתי, הבחור הזה, חבל שהוא לא ילמד אומנות. עם ישראל. היה במרכז הארץ, אני מאמין שמהאומנות שלו הוא היה עושה המון המון כסף. כי זה אומן שכל עיר יכלה להתברך. זה בו. אומן רחוב אותנטי. מה זה אותנטי? ישראל עיצב גם את כיכר הנופלים בדימונה, פסל סביבתי מרגש, שבו חרט את שמות הבנים של דימונה שנפלו במערכות ישראל. וזו כיכר דגל הדיו שהונף באילת עם שחרור העיר בשנת 1949. לא הרחק מכאן, כיכר ברית ערים תאומות דימונה מישראל ואנדרלך מגרמניה. אמרו לי שהפסלים האלה יותר אותנטיים ממה שיש להם בעיר. זה הכל עבודת יד שלך. הכל עבודת יד שלי. אתה מאוד אוהב את הכיכרות שלך. בטח, שאני כואב לי הלב שהן לא מתוחזקות. אני סמל של דימונה. כשהגענו לכיכר המייסדים, ישראל התרגש, עיניו ברקו. הוא סיפר בערגה על מה שיצר ועל התושבים הוותיקים שהקימו את דימונה בשנות ה-50 כשעלו לארץ מצפון אפריקה. האנשים האלה, חבל, חבל, זה דור שעבר, גמרנו, חבל על הדור הזה. הם בנו את העיר הזאת בדם ויזע ודמעות, כמו שאומרים. הרגשתם אותי. בסוף המסע הקצר בכיכרות של ישראל, הוא שב הביתה, מרוצה. רגע של נחת של אדם קשה יום, רגע של נחת לנו, שזכינו להעניק לאומן יקר כבוד על יצירתו.